אז קודם כל אני אדבר בשמה כי היא איבדה את הכל. סליחה. רגע, אני אנסה לשתף את המצגת. אז אני שוב מזכירה, יש לכם 25 דקות, אחרי 20 דקות אני אתן תזכורת. תודה. אנחנו רואים את משפחה, קודם כל אני עופר ואני בעלה של סוזן, וסוזן היא בת למשפחת קפלוטו שאנחנו פה רואים. משפחת קפלוטו, זאת אומרת סוזן היא אמירה, אבל היא במקור המשפחה היא קפלוטו. המשפחת קפלוטו חיה ברודוס הרבה שנים. אתה יכול לפתוח את המצגת לגמרי? אוקיי, משפחת קפלוטו חיה מאות שנים בעיר רודוס. בשנת 1912 האיטלקים קיבלו שליטה על האי מידי העות'מאנים. בקהילה היהודית שמנתה בערך 5,000 נפשות, הם היו מאוד גאים להזדהות כאיטלקים. הם קיבלו בשמחה את התרבות האיטלקית, את דרך הלימוד האופרות והנגינה, הלבוש המודרני והשינויים שהאיטלקים הכניסו לאי. פה בתמונה אנחנו רואים את המשפחה, אני אנסה להצביע, זאתי מזל טוב, אברהם והאחים, ופה זה ריג'ינה שזה האימא של סוזן. היא האחות הקטנה, היא חגגה 90 החודש. היהודים חיו בתוך החומות של העיר העתיקה בחצרות משותפות וקרבה מאוד גדולה. כאן אנחנו רואים בתמונה תהלוכה של חתונה. בצד שמאל של התמונה רואים את שני הבני הדודים שלה, זאת אומרת שני הדודים של סוזן, השניים האלו הם תאומים, רואים כמה הם דומים אחד לשני, תאומים זהים. אימוץ התרבות האיטלקית כללה הזדהות דרך תנועות הנוער האוונגרדיסטה. הדוד של סוזן נראה כאן בתחתית הצילום במרכז. וזה 1938. זה 1938, אם לא שמעתם את סוזן. זאת תמונה של סבא וסבתא של... סבתא מזלטוב קפלוטו. עם סבא אברהם ברקי, שזה בעצם ההורים של האימא של סוזן. אברהם הגיע מטורקיה באפריל 1919, שזה תאריך משמעותי ותכף נבין למה. כמוהו באו לאי עוד שני בחורים שהתחתנו עם אחיות של סבתא, זאת אומרת הם יהיו חבורה של טורקים שהתחתנו עם אחיות. בשנים האלו היה עוני רב בקהילה, הקהילה נדרשה לשלם מיסים ולא היו... ולא היו משאבים. הרבה בחורים צעירים היגרו לאפריקה ואמריקה כדי להרוויח כסף ולשלוח הביתה. הלאה. בין הבחורים שהגיעו לאמריקה היה רפאל, האח של מזל טוב. הוא נסע ב-1920, כאן רואים אותו ביום החתונה שלו, ב-1930. הוא הקים משפחה עם דודה רשל, תכף נזכיר גם אותם. בצד ימין אנחנו רואים את קלרה ברקי, שזה בעצם הדודה של סוזן, היא הגיבורה של הסיפור שלנו. קלרה היא הבת הבכורה של משפחת ברקי. כן. סליחה. דוד רפאל נפטר בשנת ה-80, וקלרה נפטרה מספר שנים לאחר מכן. ב-1994, הלכה לעולמה דודה רשל, אשתו של רפאל, ובזמן שהמשפחה רוקנה את הבית הם מצאו אוצר, ארגז עם מכתבים שנכתבו על ידי קלרה, כתובים בלדינו, צרפתית ואיטלקית, בין השנים 1930 ל-1946. קלרה נולדה אחרי שדוד רפאל עזב את רודוס, כך שלא הכירה אותו, אבל בגיל 9 החליטה שהיא כותבת לו, הוא כבר היה בן 30, המשפחה מצאה סדר גודל של 100 מכתבים באוצר הזה. הבת של קלרה, שקוראים לה סינתיה, היא עיתונאית, היא שלחה את המכתבים לתרגום אצל אח של קלר. במכתבים קלרה מתארת מה שעבר על משפחת קפלוטו ברקי ברודוס, ולאחר מכן 7 שנים בטנג'יר. זה בעצם המכתב הראשון שקלרה כתבה בלדינו, היא הייתה בת 9,
ואנחנו נקריא קטע קצר מהמכתב. אני אקריא. מכתב מ-24 למרץ 1930. דוד רפאל קפילוטו היקר, אני כותבת לך מכתב קצר זה עם שמחה, כדי לבשר לך שתודה לאל, אנחנו בבריאות טובה ומקווה שגם אתם. סבא היקר מוסר דרישת שלום ושולח לך חיבוק גדול מרחוק, דש מפאפה וממה, העיקרים זה ההורים שלו, דש מדוד דוד ודוד הבחורה והבנות, דוד צדיק, דוד אמרי ומשפחתם שולחים דרישות שלום, גם צ'יליבון, דודה אסתר, דודה סרינה ומשפחתה, דודה ג'ויה, סבתא קלרה וכל המשפחה שולחים דרישות שלום, דרישת שלום, להתראות מהאחיינית היקרה שלך קלרה ברקי ששולחת דש וחיבוק חזק ורחוק. מתחננת שתכתוב. ב-1937 בניטו מוסוליני מתאחד עם היטלר, ומגיע מכתב נוסף. דוד רפאל ודודה רשל יקרים, מאז הראשון בספטמבר השנה הוכרזו חוקים חדשים, והם... סליחה, התאריך של המכתב הוא מ-9.10.1938. החוקים החדשים הם, מי שהגיע לרודוס אחרי התאריך ראשון לראשון 1919, חייב לעזוב תוך 6 חודשים. מי שלא עושה זאת יגורש בכוח. במצב הזה פאפה מוצא את עצמו, כלומר הוא הגיע אחרי התאריך זה באפריל 1919, לכן אתם מבינים שאנחנו חייבים לעזוב ולא יודעים לאן. עשרות אנשים עוזבים, אבל לנו אין ברירה אלא לחכות 30 שנה, עד שיזרקו אותנו כמו כלבים, ולחכות לראות לאן הספינה תיקח אותנו. במצב דומה נמצאת גם דודה ג'ויה וגם דודה סרינה ומשפחתם, שלא יודעים לאן לנסוע, כי גם בעליהם נחשבים זרים. דודה בחורה אולי תיסע לקהיר עם בנותיה. זה קורה רק ליהודים שאין להם מדינה משלהם, בה נוכל למצוא מקלט בזמנים של מצוקה. הם לא עושים כלום ליוונים ולטורקים, כי יש להם גיבוי של מדינה להגן עליהם. ובנוסף, כל בתי הספר נסגרו, ובני היהודים והילדים מסתובבים ברחובות עד שנעזוב. מכתב נוסף מ-11 לנובמבר 1938. דוד יקר, הם מענישים אותנו, לא רק אותנו, אלא מי שנשאר ברודוס. אוסרים עלינו טקס ברית מילה, אין יותר שחיטה כשרה, סגרו את בתי הכנסת והכל נהיה חשוך עבור יהודי רודוס. אבל על מה הם לא חשבו? לפתוח עסקים בשבתות ולסגור בימי ראשון, יום המנוחה שלהם. מכתב נוסף מהשלישי לראשון 1939, כל הגברים היהודים שצריכים לעזוב את רודוס עד 28 לפברואר 1939, יש להם מקצוע. נרשמו עם הקהילה כדי להגר לרודזיה. גם פאפה, כי הוא מיומן בתור נגר, בונה ארגזים וכו'. וזה אולי ייתן לנו קצת תקווה. מה שמשגע אותנו זה חוסר הזמן, פחות מחודשיים. מכתב נוסף, מהשני למאי 1939, נכתב על ידי קלרה עבור אברהם, אבא שלה. רפאל היקר, כל מנהיגי קהילת רודוס כבר עזבו כבר חלק לקונגו, חלק לצרפת, ורק העניים נשארו כאן. אנחנו משתגעים כמו גדוד חיילים ללא מפקד. ב-15 לחודש זה אנחנו חייבים לעזוב בוודאות. אם לא, ייקחו אותנו למחנה ריכוז ברודוס, שהוא כמו כלא. יש רק דרך אחת להצילנו, וזה תלוי בחד רפאל יקר. כפי שכתבנו במברק, זהו טנג'יר במרוקו. המברק באיטלקית, כי אסור לנו להשתמש בשפה אחרת. אני מתחנן בפניך שתבוא להציל אותנו מהאש שמחכה לנו. אברהם ברקי. האי היה מנותק ממה שקורה באירופה, היו להם עיתונים איטלקיים באי, אבל לא האמינו שמשהו רע יבוא לאי האגאי הרחוק. בשלב הזה, לזרים כמו אברהם והגיסים נתנו מעמד חדש שכינו איטלקי אגאי, כך שלא הייתה להם אזרחות טורקית או איטלקית. אנחנו פה רואים מברק
רפאל עשה מאמצים רבים, ובסוף מאי 39 המפלגה, המשפחה הפליגה והגיעה לטנג'יר בחודש יולי. הם שכרו דירה בת שני חדרים עבור 9 נפשות, ועוד הזכירו חצי חלון לפליטים אחרים מרודוס. הילדים למדו בבתי ספר, ג'קו חילק אוכל בבתי ספר, קלרה מצאה עבודה, שני בנים מכרו ממתקים שמזל טוב הכינה ברחוב ובקולנוע, שתי הבנות תקנו גרבי משי של העשירות של טנג'יר, והיו כנראה מספיק, היו הרבה. רוב הזמן סבא מובטל. למרות שקלרה המשיכה לכתוב, לא קיבלו דואר מדוד רפאל למשך 3 שנים. המכתבים שלו פשוט לא הגיעו. שיקופים. מה שכתוב פה, חייבים לעזוב ב-14 למאי, שלחו לפקודתנו $1,000 כדי לרדת מהספינה. שלחו לבנק של טנג'יר לטובת ברקי אברהם מרודוס, אחרת צפה להשלכות טרגיות. שקופית הזאת, הג'וינט, כמו שסופר פה בהרצאות הקודמות, הג'וינט הכשיר חלק מהפליטים, וכאן רואים את אחד הדודים שלה, של סוזן, לומד להקליד על מכונת כתיבה, הדוד מצביע רק עליו, זה הבחור. מכתב מ-12 ליולי 1942. דוד יקר, דוד רפאל היקר, אתה לא יכול לדמיין כמה החיים בטנג'יר קשים. הכל יקר והכל חסר, במיוחד ביגוד, לא ניתן להשיג. כשבגדינו כבר בלועים לגמרי, אין לנו כסף לקנות חדש. האוכל כל כך יקר שההכנסה שלי ושל רחל לא מספיקה, ופאפה מובטל. העסקים מתים כאן. ועכשיו משלה, כולנו גדלנו. חיים ומושג זה התאומים, גבוהים מאוד אבל רזים מאוד. הם בגיל שצריך תזונה טובה. ומאמא דואגת שהיא לא יכולה לתת את מה שצריך. מכתב מ-22 למאי 1943. אחי היקר רפאל וגיסתי היקרה רשל, עברו כמעט 3 שנים בלי לקבל חדשות מכם. אתם שואלים על מיקומן של האחיות, בחורה היקרה ומרי משפחתה נמצאים ברודוס. ג'ויה ושרינה נמצאות כאן בטנג'יר, והן שלוחות דרישת שלום. בנוגע לתמונות שביקשתם, נשלח בקרוב, כי רג'ינה ואחד התאומים חלו בטיפוס, וגזרנו את כל שערותיהם. נכתב מ-23 למאי 1943. דודים יקרים, סבלנו מאוד עד עכשיו, עם חוסר קול ומחירים גבוהים. אנחנו אוכלים לחם בצבע שוקולד, אבל מלא לכלוך. אתם לא מדמיינים כמה קשה לקבל מזון טוב, במיוחד במצבנו. פאפה לא עובד, וכמה שאני ורחל מרוויחות, לא מספיק להאכיל 9 אנשים. מאמא קונה בתבונה, אבל אנחנו משפחה גדולה. כאן בטנג'יר אנשים הם שונים, אנוכיים ולא אמינים. אין לי זמן כי אני עסוקה במשרד. עד השעה 6 בערב ומשם הולכת לשיעור של הצלב האדום הבריטי ללימוד מקצוע החיות. זה דורש הרבה זמן עם מבחנים כל 3 חודשים. חוץ מזה אנחנו צריכים להעריך את זה שהם נלחמים לטובת האחים שלנו. ויהיה לי זכות לעזור ביום שיצטרכו אותי. חיבוק חזק מהאחיינית שלכם, קלרה. אנחנו פה רואים את קלרה מקבלת תעודה מהצלב האדום. זה... זאתי, נכון? זאתי, פה. זה, 22 לשישי, 44. בין הפליטים, זה עוד מכתב, זה החלק האחרון של מכתב. בין הפליטים שהגיעו לטנג'יר, הרוב רשומים לפלסטינה, מחכים שהספינה תגיע בכל רגע. אולי עד שתקבלו את המכתב הזה, הם יעזבו. קבוצה אחרת, הרוב פולנים, גרמנים, הונגרים, בקיצור אשכנזים, ברשימה לקנדה, וגם הזמן שלהם מתקרב, כי השבוע משלחת עם רופא הגיע והם עוברים בדיקות רפואיות. מעט מאוד אנשים חולים נשארים כאן, כלומר אלה שרשומים לארצות הברית וארצות והזקנים, שאין להם אישור לנסוע לפלסטינה. דודה שרינה ודודה ג'ויה ומשפחותיהם רשומים לפלסטינה. פלסטינה לא עניינה אותי מההתחלה, כי קודם אנחנו לא רוצים לחיות שוב בין ערבים,
וקשה להתפרנס עם כל הפליטים שמגיעים לשם. סבלנו מספיק בטנג'יר. החיים לא קלים לנו, וכולם עובדים קשה. כל אחד בדרכו, מבלי היכולת להביא אוכל הביתה. אני במשרד עד הערב, ואז אני עוזרת לרחל לתקן גרבי משי. יחד עם דודה אסתר. זוהי עבודה שמכניסה קצת כסף, אבל מעייפת מאוד. כל עבודות הבית נופלות על מאמה בלי עזרה שלנו. אנחנו מקווים לראות את הסוף לזה ולשכוח. לאחר שנמאס לפאפה מלהיות מובטל, הוא למד מקצוע חדש, עכשיו הוא מכין נעליים. לא לאחרים, כי למרבה הצער הוא צריך כסף לקנות חומרים וגם לזכור חנות, ובטנג'יר אין אפילו חור פנוי מרוב פליטים. קלרה, כמו שאנחנו מבינים, לוקחת אחריות על כל ההחלטות של המשפחה, היא זו שמחליטה שהם ילכו, יעברו לארצות הברית, היא המפרנסת העיקרית, וכמובן זו שמטפלת בבירוקרטיה. יולי 1943, בנות הברית נוחתים בסיציליה, ומתחיל משחרור איטליה, מוסוליני מתפטר ונכלה. אנחנו פה רואים, המשפחה בטנג'יר, רואים פה את הטנקים ליד החומות של רודוס, המשפחה בטנג'יר וגם דוד רפאל מודאגים, ואין תקשורת עם רודוס. ורודוס לא היו מודעים למה שקורה ביבשת, למרות שהחיים באי משתנים מאוד. עוד כמה נכתבים. מ-29 לספטמבר 44, שלחתי מברק ב-19 לשישי לקהיר, בו שאלתי את הבנות של דודה בחורה על הוריהם. השבוע קיבלתי מכתב שמאשר ששלחו אלינו מברק. מוזר שלא קיבלנו, כי במשרד אנחנו מקבלים דואר ממצרים. יכול להיות שהצנזור לא אישר, במצב הקיים אי אפשר לעשות מעקב אחרי דואר. במכתב נוסף מ-20 לדצמבר 44, בטנג'יר יש שוק מטבע חופשי שמשתנה כל יום או מספר פעמים ביום, בגלל שזו עיר בינלאומית. הדואר שווה 17 פסטות, מאבד כמעט 75% מערכו. מכתב מ-31 לאוקטובר 45. דודים יקרים, הסיבה שלא כתבתי אחרי המכתב האחרון שלי קשורה למכה טרגית שחששנו שתקרה, אבל קיווינו שלא. להפתעתי, בשבוע שעבר קיבלתי מכתב מרחל לוי ממילאנו, הבת של דודה מרי. המכתב נכתב באיטלקית עם כל הפרטים, התאריכים והמקומות, הכל קשור למסע העצוב שאנשים חסרי המזל מרודוס חוו בין 20 ליולי 44 ועד אפריל 45. בתאריך 23 ליולי 44, כל יהודי רודוס נאספו דרך תרמית של הגרמנים הרשעים כאסירים פוליטיים, בלי אפשרות לקחת איתם כלום. העלו אותם לספינת מסע ששימשה להובלת פחם. הם היו 9 ימים בים הפתוח, מרודוס לפיראוס, תחת הפצצות ומוקשים. כאשר הגיעו לפיראוס, אחרי שהפשיטו אותם עירומים, העלו אותם לקרונות רכבת, אחד של גברים ואחד של נשים, קרונות מלאים בקינים, בהם הרבה מתו מחנק או מטיפוס. אחרי מסע נוראי וארוך, הובילו אותם לאושוויץ, כל הנשים הנשואות עם ילדיהם הוכנסו לתאי גזים, למות מחנק. גורל דומה היה לגברים המבוגרים והילדים. לכן מתוך 2,000 אנשים, 500 נשארו. בין הקורבנות היו הדודות היקרות בחורה ומרי, וגם בעליהן. וידה ורוזה קפילוטו, לאה ורחל לוי ומשה לוי היו בין ה-500. הם הופרדו כי הייתה להם יכולת לעבוד. יהודים יקרים, זהו מסע העצוב של קרובי המשפחה שלנו וכל הבקרים מרודוס. מתוך ה-500 בקושי 100 שרדו, בערך 80 בנות צעירות ו-15 גברים צעירים. יקרים, תודה לאל שניצלנו מהמעשה הברברי הזה, אני לא יודעת איזה נס קרה לנו, ולחשוב שהתלוננו בלי סוף, כאשר חיינו כמו מלאכים. דוד רפאל שולח כסף למשפחה בטנג'יר, שלא מצליחה להתקיים מהעבודות, וממשיך את המאמצים להביא את המשפחה לאמריקה.
זה בין השנים 1939-46, קלרה שלחה עשרות מכתבים מטנג'יר. היא מתארת את חיי היום-יום, את העוני והאבטלה. המשפחה גרה בבית אזנקוט, באותו הבניין שחילקו אוכל לעניים. אבל סבתא שמרה על גאווה ולא לקחה. לפי הדודים, הייתה הרגשה של אפליה של הארגונים כלפי הפליטים הספרדיים. זאת תמונה של המשפחה לפני שעזבו את טנג'יר ב-1946. סבא, שלא הייתה לו אזרחות איטלקית, נאלץ להישאר בטנג'יר 3 שנים נוספות, והגיע לארצות הברית ב-1949. שנייה. זו התמונה של הספר, אבל זאת רג'ינה, האמא של סוזן. יש עוד 5 דקות? זה כבר הסוף. ריקנים, היינו רוצים עוד לשמוע. זה בגלל שאני מקריא, אז אני הולך יותר מהר. יש פה שיר, במקור הוא נכתב בלדינו, כתב את זה צ'יליבון, שהוא בעצם דוד של רג'ינה. דרך אגב, מה שאנחנו רואים פה זה הספר שסינתיה, הבת של קלר, קלר היא פה, זאת קלר שכתבה את המכתבים, זה הדודה אסתר, זה אברהם, זה מזל טוב, זה התאומים, 1 ו-2, ועוד אח ג'ק, וזה עוד אחות רחל, וזה הספר שהם הוציאו עם המכתבים, וצ'יליבון, שהוא דוד של האמא של סוזן, כתב את זה בלדינו, זה נשמע יותר טוב בלדינו. זה נשמע יותר טוב ביידיש, אבל בלדינו זה גם נשמע יותר טוב. ככה, זה כתב את זה בטנג'יר ב-1943. נגמרו בגדים ונעליים, ממשיך להגיד סגס. אין יותר כסף, לכו ללרדו. כואב לראות את הפליטים אוכלים עם כאב בטן, מפונים לבית החולים. גישות רבות התקיימו עם כהן סגס ולרדו, הם נותנים מענה לכולם, חוץ מאשר לסנדלר, שזה מי שכותב. היינו בריאים וחזקים, נשארנו ללא שיניים, ומפסטה דלוחה חולים נהיינו. נתנו מזרונים חדשים, הנראים בני 2, עשויים מקש, איזה תרגיל. בחלוקת בגדים, איפה ואיפה, איכות טובה לחלק, לסבלים, מה שנותר. ביגוד ונעליים מחולקים, רוצו לבית התמחוי, אבל לרפא את הפצעים, אין טיפול. למרות האי החריזה, אפשר להבין את החיים בטנג'יר בתקופה. אני מצטער שסוזן לא יכלה לתת לדבר, אבל זה מה שיש.